אז אנחנו הגענו בעמוד 48 בדברי המוסר אביך של מורנו ורבנו הרב קוק. היינו בשיעור הקודם היחס בין השכל והרצון. הוא הסביר לנו כדי לעשות טוב, זה 48. זה לעשות מעשים טובים, צריך לעבוד על השכל. כשאדם נדע, השכל, הראש, הוא צריך להנהיג את המעשים שלנו. שלא יהיה מונהג על ידי הרגלים שלנו, אלא יהיה מונהג על פי השכל. עכשיו הוא הסביר לנו שיש גם רצון. הרצון זה הצד המעשי, הצד המידתי, אינטלקטואלי. אני יכול לחשוב מאוד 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 טוב שצריך להיות בעל חסדים, אבל כשמגיע בן אדם ומבקש ממנו כסף, אני לא מצליח לפתוח את הארנק, כן? הארנק פתאום סגור הרמטי. אז זהו, יש פער בין השכל והרצון לפעול למעשה. לכן הסביר לנו הרב קוק שאדם צריך לפעול על שניהם. השכל זה הדבר החשוב, כי אם אתה לא למדת, לא החלטת מה טוב ומה לא טוב, אז אין שום סיכוי שתעשה טוב, אבל אחר כך צריך גם כן להנהיג את הרצון. עכשיו הוא אמר, יש שני סוגי בני אדם. יש סוג בן אדם שהטבעי הוא טבעי רחמן, הוא טבעי ענב, הוא טבעי, לא יודע מה, כל המידות, הוא טבעי אדם רגוע. אז זה לא קשה לו לקיים למעשה מה שהשכל אומר לו. אבל יש אנשים אחרים שהפער בין השכל והמעשה הוא מאוד מאוד גדול. עכשיו, בזה אנחנו סיימנו את השיעור הקודם במינה פסימית. מה עושים במקרה כזה? עכשיו הוא אומר לנו בעמוד 48 דברים שהם יותר אופטימיים ושהם מאוד מאוד מהותיים אצל הרב קוק. כבר ראינו אותם בתחילת הספר הזה, זה נמצא בהרבה מקומות. שהרצון הפנימי של האדם הוא טוב. אז, וזה מה שמסביר לנו. והנה, דבר התיקון. עכשיו אחר כך נצטרך להבין אז למה התקלקלו הדברים. והנה, דבר התיקון, קרוב הוא מאוד ובלב האדם ובפיו, כדברי הכתוב. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. הרב אבינר מסביר, בפיך הכוונה השכל, זה הדיבור, זה ההחלטות האינטלקטואליות של לעשות. בלבבך זה הצד הרגשי, הצד שצריך לפעול למעשה. התורה אומרת לנו פרשת ניצבים, תדע לך, כי קרוב הדבר אליך מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. והוא בשכל האדם וברצונו. שני הדברים במהות האדם הם תואמים את דבר השם. אנחנו בנויים, הקדוש ברוך הוא בנה אותנו שאנחנו תואמים לתורה. זה נפלא לדעת את זה. אומר לנו הרב קוק בהקדמה לעניין התפילה הידיעה, וגם בהרבה מקומות נדבר על זה. רק לדעת את זה הופך אותנו ליותר טוב. אני צריך לדעת שאני טוב. ואז זה לא כל כך קשה לעשות טוב. למה? כי במהות אני טוב. כי באמת שכל האדם ורצונו מטהרתה של הנפש הקדושה הם הבאים. זה מאוד מאוד במהות, הקרן של השכל, הקרן של הרצון, זה לעשות את הדברים הפתועים, והם חלקה ונחלתה. אבל כשהשכל והרצון כבר יצאו לפעולות, צלו את דרכי פעולותיהם תיאותיהם בכל תהלוכות הגוף כולו, בכל אורכה וגידה ועומד מסגור, כי השכל והרצון פועל בצירוף ההרגל ונאותיו הטבע לזה, גם על החומר וחלקיו. והנה, סליחה שהמשפט כל כך ארוך, השכל והרצון שהם הפועלים בעצם, אף על פי שהם ידם עמל בפעולת הריסה ושרירות הלב, אבל לא מעצמם, כי מתחברם אל הטבע החומר ולא חישבו דרכם, ובזה
נמצא החומר שטיבו ללכת ולא יצאו מחשבה, מתחזק בכך ומשתלם, בשכל והרצון ששלמותם היא מצד מעלתם לחשב דרכם, נחלשו בדרך הפעולה הדרושה לחוקה. אז אני אסביר את המשפט הארוך הזה. זה ספר שעשה בצעירותו והיה מאוד מושפע מהשפה הגרמנית, שהיא שפה עם משפטים מאוד מאוד ארוכים, אבל זה משפט מאוד יפה. מה שאומר לנו פה הרב קוק, נגיד את זה בלשון שלנו. הוא אומר כך, באמת הרצון הפנימי שלנו טוב, גם השכל שלנו, אנחנו מבינים, אם אנחנו נחשוב, אנחנו מבינים. אבל המציאות היא שבחיים אנחנו הרבה פעמים לא חושבים. אנחנו לא חושבים. לא יודעת כמה אנחנו שמים לב, איך שבני אדם, מה זה בני אדם? אנחנו פועלים ככה. לא חושבים לפני שמדברים, לא חושבים לפני שעושים, לא חושבים לפני שמתעצבנים. קודם כל עושים, ואחר כך חושבים. ככה זה בני אדם בטבע שלהם. מה? כן. ואז הדבר הזה, אף על פי שבמהות, הכוח של השכל, של הרצון, שהוא אלוקי, הרבה יותר חזק מנטיות הגוף שמביאים את האדם לחטוא. זה הרבה יותר חזק. אבל כדי שהוא יותר חזקים, צריך להפעיל אותם. אם אני לא מפעיל אותם, אז הדברים הטבעיים של הגוף מביאים את האדם להרגלים לא טובים. ההרגלים האלה לא טובים, הם משבשים את הרצון, ולפעמים גם משבשים את השכל. ואז וואי, איזושהי עבודה קשה כדי ליישר מה שנתעקם. זה מה שאומר לנו פה הרב קוק במשפט הארוך הזה. אני חושב תמצית הדברים הם ולכן המוסר השכל שיוצא מהדברים האלו, באמת קל לעשות תשובה, קל לתקן, אבל אם אתה רוצה לתקן, כי זה מתאים לך, לעשות טוב מתאים לך, הרבה יותר מתאים לך לעשות טוב מלעשות רע, אבל הרבה יותר מבחינת, אבל אם לא חושבים, הנטייה לעשות רע יותר מהירה מהנטייה לעשות טוב. זאת אומרת, לעשות טוב צריך מחשבה. לעשות טוב ולחשוב טוב צריך מחשבה. זאת אומרת, יש פה מסר מאוד חשוב, שאדם צריך להתבונן. אם תתבונן, אתה תצליח. אפילו אם בטבע שלך, המידות שלך לא הכי טובות, אבל היות שהמקור של המידות שלך הן טובות, אתה תצליח להטות את הכל לטוב. כי סוף סוף, אתה בנוי לטוב, אתה לא בנוי לרע, אלא התעצלת לחשוב ולהתבונן. השם, תחשוב ותתבונן, ותראה כמה מהר אתה תחזור לדרך הטובה. זהו עד כאן בשביל היום. תודה רבה רבותיי.